הכירו את מר אריאל ואת מר אהרוני, מנהלי רכש במשרדים ממשלתיים. שניהם הגיעו למשרד הבוקר וגילו שמונחת על שולחנם משימת דפוס דחופה בהיקף כספי גדול. מר אריאל עובד על פי הוראות התקם והחשקל, המחייבות עבודה מול המדפיס הממשלתי, ואילו מר אהרוני לא פועל על פי הוראות ועובד עם בתי דפוס חיצוניים. העבודה עם ספק חיצוני בהיקפים גדולים מחייבת תהליכי התקשרות ארוכים לרבות עריכת מכרז. לשם כך, מר אהרוני יהיה צריך לחפש משתתפים פוטנציאליים, לכתוב מסמכי מכרז, לכתוב מפרט טכני, לברר עלויות, לפנות לוועדת המכרזים בבקשה לאשר פרסום יציאה למכרז, לקבל הצעות, לבחור את הזוכה, לבדוק ערבויות, לחתום על חוזים ועוד. באותו יום, מר אריאל יוצר קשר עם היחידה לשירותי דפוס במדפיס הממשלתי. הצוות המקצועי מייעץ לו כיצד לבצע את העבודה, בודק כיצד אפשר להוזיל את העלויות מבלי לפגוע באיכות, נקבעים לוחות הזמנים להדפסה ולהספקה, ונשלחת הצעת מחיר תוך זמן קצר. סוף סוף, כעבור כשלושה שבועות, המכרז של מר אהרוני מאושר לפרסום. צוות המשרד מכין את מסמכי המכרז ומפרסם אותם. עכשיו נותר רק לענות על שאלות הספקים, לבדוק ערבויות, למנות ועדה מקצועית, לבקר אצל כל המציעים, לכנס את ועדת המכרזים כדי לאשר את הזוכה, לקבל ממנו ערבויות ביצוע, לחתום על חוזה ולבצע התקשרות. בשעה טובה אפשר להתחיל בביצוע העבודה. בצד השני של הבניין, מחלקת הרכש מאשרת את הצעת המדפיס הממשלתי. ההתקשרות עם המדפיס הממשלתי פטורה מחובת המכרז בכל היקף כספי, והעבודה יוצאת לדרך. בייצור עצמי או באמצעות ספקי גיבוי המקושרים עם המדפיס הממשלתי בחוזים ארוכי טווח, היחידה לשירותי דפוס במדפיס הממשלתי מלווה בקפידה את התהליך, מבצעת בקרת איכות מלאה לאורך כל תהליכי הייצור והספקה, ומעדכנת את מר אריאל באופן שוטף עד לסיום התהליך. כל זה מאפשר למר אריאל להמשיך לנהל את משרדו ולהתפנות לעיסוקיו השוטפים. וכך תוך זמן קצר, העבודה נשלחת ללקוח במועד שנקבע ובאיכות המיטבית. מר אהרוני בינתיים תקוע. עבודת הדפוס התעכבה יותר מדי והוא חייב להתפנות למשימות אחרות. רגע לפני ההדפסה הוא מקבל הודעה מהספק איתו הוא התקשר שהגרפיקה לא תואמת את הדרישות ושהנייר שהוזמן לא קיים במלאי. כדי לא להיכנס לתהליכים בירוקרטיים אינסופיים, מר אהרוני נאלץ להתפשר על שינויים של הרגע האחרון. עכשיו נשאר לתאם הובלות ובעיקר להמשיך לבזבז המון זמן. לבסוף, אחרי שלושה חודשים של פשרות וכאבי ראש ואיחור של חודשיים, העבודה מוכנה. אתם בטח שואלים את עצמכם עכשיו, מי בכלל מחליט לעבוד מסורבל יקר ולא בהתאם להוראות? אל תהיו בין המשרדים שעוקפים את הוראות הדקם. פשוט תעבדו בקלות, ביעילות ועל פי ההוראות, וכך יהיה לכם פנאי לעסוק בעבודה השוטפת של המשרד. המדפיס הממשלתי מאפשר למשרדי הממשלה התקשרות מהירה פטורה ממכרז, תחילת עבודה תוך זמן קצר, בקרת איכות דקדקנית, חיסכון בעלויות ובמשאבים, עמידה בלוחות זמנים, רמת אבטחה גבוהה, ליווי צמוד לאורך כל התהליך, אמינות, חיוב לפי ביצוע בפועל, גמישות, שמירה על החומר להפקות חוזרות ללא תשלום נוסף, ועוד הרבה יתרונות אחרים. במדפיס הממשלתי עובדים בשבילך, האיכות יוצאת לאור.